ברוכים הבאים להדרכה, מה עושים במקום עונשים. ולפני שאנחנו צוללים פנימה, אני רוצה רגע שנתייחס לנקודה הזאת, שבה אנחנו רוצים לעצור את ההתנהלות בבית, ומפתחים איזה רצון חזק, ובלתי נשלט כמעט, להעניש את הילדים כאן ועכשיו. מה מביא אותנו לנקודת הרתיחה הזו, שבה אנחנו רוצים פשוט ללמד את הילדים לקח? ובכן, יש כמה סיבות והן הגיוניות וטובות. אחת, אנחנו רוצים להפסיק התנהגויות שהן פוגעניות. הילדים מקללים, מרביצים, זורקים חפצים בבית. אלה התנהגויות שחשוב לנו לעצור ומהר. 2, התנהגויות שהן לא מקובלות ולא רצויות על ידינו. הילד זורק את עצמו באמצע הסופר, הילדה מתפשטת בגן השעשועים. והסיבה השלישית היא חציית גבולות אדומים. קווים אדומים שאנחנו בתוך הבית שלנו הגדרנו והילד לא מכבד. אלה הם המקומות לרוב שאנחנו נרצה רגע לעצור את הכל ולהעניש את הילדים. וכמו שאמרתי, הסיבות הן הגיוניות וטובות, כי יש דברים שבאמת אנחנו לא רוצים שיקרו בבית, ואנחנו כן רוצים ללמד את הילדים שאת זה אנחנו לא מקבלים. אבל יש אפשרויות אחרות מלבד עונש. בהדרכה שנתחיל עוד רגע, נוכל לראות את הדרכים שמחליפות את העונש המסורתי והבאמת לא יעיל. אין טלוויזיה, אין חברים, אין זמן מסך, אתה לא נוסע וכאלה. ואני אראה לכם בשפה פשוטה ובהדרכה ממוקדת ועניינית, 2 דרכים חיוביות, מתאימות לילדים, שמזמנות למידה ולכן גם יעילות ונשארות לזמן ארוך ולעתיד. מוכנים? לא צריך זמן, לא צריך אנרגיה, לא צריך להתלבש יפה, רק תפעילו את הסרטון וכל המידע כבר יהיה אצלכם. אז בואו נתחיל.